הזוהר הקדוש דף היומי. אנחנו לומדים בעזרת השם שיעור השקפה בזוהר חדש יתרו, השיעור האחרון בזוהר חדש יתרו, שיעור השקפה, עמודים קס"ח עד קס"ב. מאמר הוויה אלוקים, אלוקיך אלוקינו. המאמר הזה בא להשלים את המאמר של קול ודיבור, ורוצה להראות לנו את ההבדל במה שכתוב ביום עשות הוויה אלוקים, ארץ ושמיים, לבין מה שכתוב סתם בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ועוד, מהו שבאו ישראל ועמדו על הר סיני שכתוב הוויה אלוקיך והוויה אלוקינו. מהם הבחינות הללו? אז אומר שכתוב הוויה אלוקים, אז אלוקים זה מידת הדין. אז אם זה רק דין, אז זה רק אותיות. אין בהם חיות. ביום עשות הוויה אלוקים ארץ ושמיים, שיש כבר אדם. זאת אומרת שיש כבר את צד החסדים, כי האדם הוא זה שמצרף את כל הבריאה. כשיש את צד האדם שבנו, אז הוא יכול לצרף את המקרים, אבל רק מצד האדם שבך. כל זמן שאתה פועל את צד העולם שבך, דהיינו דומם צומח חי, ואפילו כוחות עליונים כמו מלאכים שאתה פועל בך, אז אתה לא יכול לצרף אותם לדבר אחד. רק צד האדם יכול לחבר את הכל לדבר אחד, והכוח של האדם עשה הוויה אלוקים. אבל יש דבר יותר גדול מרק הוויה אלוקים, שעומד בפני עצמו, שבמעמד הר סיני באו ישראל, עמדו על הר סיני וקיבלו את התורה, אז נתתר השם השלם על ישראל. והוא לא סתם נקרא הוויה אלוקים, אלא הוויה אלוקיך. מה זה הוויה אלוקיך? יש בית דלתות ובית צירים שסוגרים את המדרגה. המם של המילה אלוקים סותמת את המדרגה אלוקים, את הטבע שנקרא אלוקים. למה? כי אין מי שיבוא ויפעל את ההוויה אלוקים הזה שקיים. אז היא סותמת את זה בשמיים. יש הוויה אלוקים בשמיים. ביום עשות הוויה אלוקים. אבל איך אנחנו תופסים את זה? איך אנחנו שותפים לזה? בעצם הסכמה של קבלת דרך, של קבלת התורה, נהיינו שותפים לדרך שרוצה השם יתברך. וקבלת התורה היא הסכמה, אנחנו באים לבטא את רצונך בורא יתברך בעולם, אז אנחנו שותפים. אז זה לא, כבר, זה לא רק הוויה אלוקים שסתום למעלה, אלא זה הוויה אלוקיך, שהמם הסתומה הזאת הופכת להיות מם שהיא פשוטה. שאם אנחנו לוקחים ומסתכלים על המילה אלוקים, אז היא כתובה, זה צריך להיות, כן? היא כתובה במילה אלוקים ככה. אבל אם אני אקח את המילה אלוקים ויפשוט את הנון הזאת ויוריד את הנון הזאת, ככה, אז זה כבר יהיה אלוקיך. אז זה שפשטתי את זה, זה אומר שפה היו אורות, והאורות שהיו בתוך המדרגה רוצים להתפשט. איך הם יתפשטו לתחתונים אם אני פותח את הדלתות? זה כמו רחם במילה אלוקים. והבורא רוצה לתת לתחתונים, אבל הם צריכים להסכים לקבל את התורה. ואז האורות יכולים גם להתפשט למטה לנשמות הצדיקים. עם ישראל שבא וקיבל את התורה, אפשר שהמם הזאת תיפתח לחף סופית, ולכן כתוב אלוקיך. זאת אומרת שיש שיוך. ככל שאדם
יכול יותר לקבל על עצמו שיש אלוקים בשמיים, שיש אמת שהיא לא מושגת לו, והוא מקבל את זה שהיא נמצאת בשמיים, אז הוא יכול אחר כך להיות שותף לקבלת אותה תורה נשגבה, אותם סודות עליונים שהם יכולים להתפשט בתוכו. ועל זה כתוב, וידבר השם אלוקים את כל הדברים האלה לאמור. למדנו את המאמר, מי ברא אלה? השם אלוקים, השם אלוקים, יש את המילים אלה, את האותיות אלה, ויש את האותיות מי. אותיות מי זה מידת ההשפעה, קו ימין. ואלה זה קבלה, קו שמאל. כשבאו עם ישראל בחטא העגל ואמרו, אלה אלוקיך ישראל, רק השמאל זה האלוקים, זה חטא העגל. אבל כל אלה באו ממי, מי שזה מידת השפעה, היא אפשרה את האלה. אז כאשר אנחנו מוכנים, רוצים לצרף אותם, אז הם מצטרפים למעלה בשם אלוקים. כשאנחנו נמצאים רק בבחינת השפעה, אז יש לנו רק אורות של י'מם, זאת אומרת שיש לנו רק כלים, מצד האורות זה נקרא מי, מצד הכלים זה נקרא גלגלת ועיניים. כשיש רק גלגלת ועיניים במדרגה, דהיינו, שהמדרגה היא גלגלת עיניים, אוזן, חותם, פה. כשיש רק גלגלת ועיניים במדרגה, אז יש רק בית אורות. יש אורות של נפש רוח, נפש ורוח, וזה מדרגה של קטנות. אבל כשיש לנו את כל המדרגה, גלגלת עיניים, אוזן, חותם, פה, אז יש לנו כבר אורות של נרן חי. ואם זה רב דעלייה, אז יש לנו בלי חיה יחידה, אבל אני לא נכנס לכל זה. זאת אומרת שכאשר יש לנו מדרגה שלמה, שהמלכות יורדת על ידי אור הפסג, אז האותיות האלה מצטרפות, ואז יש שם אלוקים שלם. אבל גם שם אלוקים שלם הוא לא מספיק. מכיוון שכאשר אומרים וידבר אלוקים את כל הדברים האלה, זאת אומרת שהאלה, שזה החפ, שזה אלה של השם אלוקים, יכולים לבוא לידי ביטוי. שזה נקרא כל דברים. כל דברים. כל דברים, וזה וידבר אלוקים את כל הדברים האלה, אז הדברים האלה, זה בשעה שקיבלו ישראל את הקו האמצעי שנקרא תורה, שמייחד את השמאל עם הימין, את בית הדפנות של צפון שהוא גבורה ומערב שהוא מלכות. דהיינו, שאם אני מסתכל על על האותיות, על השם אלוקים, אז זה נקרא גבורה צפון, וזה מערב, וזה מזרח, וזה דרום, שדרום זה ימין, ומזרח זה קו אמצעי, שמזרח למעלה, והדרום זה גם לפנים, ודרום בצד ימין, והצפון והמערב ירדו למטה, ששליטת האמצעי והימין עליהם, ואז הם למטה, והם לא סוגרים את המדרגה, ואז אפשר לקבל את ההערה. זה נקרא שנפתח, נפתחו ונמשכו למטה אותם הערות. כשקו אמצעי שנקרא כל מלביש הערת חוכמה שבאותיות בחסדים, אז האותיות מצטרפות לדיבורים, וזה נקרא כל דברים. אם זה רק דברים, אז בן אדם מדבר הרבה דיבורים, אבל מה שמצרף אותם זה כל, שזה החסדים.
ועל זה כתוב כל דברים. וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור, לאמור זה גם מלשון אמירי העצים, שזה הכתר, שבא הכתר ובא לידי ביטוי על ידי כך שאנחנו יודעים לצרף. היכולת שלנו לצרף זה להוריד את הקליפות, כי השיגים לא מאפשרים לנו לצרף. והשיגים הם באים ורוצים שהשמאל ישלוט, שהרצון לקבל שהתאווה האישית היא זו שתשלוט. ואנחנו מבקשים קודם כל להיות יכולים להתגבר על הקו שמאל הזה, ואז אפשר שמשהו יצטרף מכל הרצון לקבל שקיבלנו, כמו שצריכים לעשות בראש השנה, שאת כל הרצונות הפרטיים שאנחנו מקבלים על ידי כל שופר, אנחנו מאחדים כדי שיהיה כל דברים. אז עד כאן, בעזרת השם שנצליח לקחת את הכוחות הרוחניים הפנימיים, שנהיה יכולים לצרף את הרצונות הפרטיים שמתבטאים בעולם הזה לרצון אחד שיהיה לו מובן, שזה לא יהיה רצונות מפוזרים, אלא שיהיה לנו איזושהי אחדות נפשית מותחת, הולכת בדרך הישר מהמקום שבו אנחנו נמצאים לתכלית הרצויה, כשכל הבחינות האלה מצטרפות לאיזושהי בינה יציבה של דרך בטוחה, וגם אם יהיו רעשי רקע נוכל להתגבר עליהם, כי אנחנו שומעים כל דברים בעזרת השם. זה עד כאן היום, סליק פרשת יתרו. תודה רבה.